שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי. אני רוצה להסביר קצת בסרטון הזה על צביעה ממוחשבת. יש הרבה סגנונות של צביעה, אבל באמת פוטושופ היא התוכנה הכי טובה לאיורים שסרקתם. אני אתן לכם פה דוגמה קטנה, כמובן שתוכלו בסוף הסרטון לצפות בעוד סרטונים, יש לכם קישור מתחת לסרטון הזה, או לחפש אותנו בגוגל סולו עיצוב גרפי. אז בואו נתחיל, זה איזשהו איור שאפשר להגיד לו שסריקה, או שהכנתם אותו בפוטושופ או באילוסטרטור, ואתם רוצים נגיד לצבע אותו, זה רק דוגמה. אז יש לכם פה את האפשרויות של בחירה של צבעים, אם זה בפורגראונד או בבקראונד. אני חוזר ואומר, זה רק סגנון אחד של צביעה, יש הרבה סגנונות של צביעה. אז בואו נתחיל, יש לכם פה כל מיני כלים, כלי עבודה, יש לכם כאן כלי גלין לדוגמה, שהוא בעצם יכול לבוא ולבחור לכם כל אזור שאתם רוצים ולצבע אותו. בסטטוס הזה אנחנו רואים שבעצם הוא צבע לי כאן את הכל. לכן האזורים האלה, שהם בעצם אזורים כלליים, דורשים טיפול אחר. לדוגמה יש לכם פה את הכלי של המג'יק, שהוא בעצם יכול לבחור לכם אזור, ויש לכם פה עוד כלי שנקרא Quick Selection, שהוא בעצם יכול לבחור לכם ממש אזורים בצורה סלקטיבית. ואז מה שנשאר לכם לאחר שדגמתם את האזור הזה, לבוא ולצבע רק את האזור הזה. לבטל את הבחירה שלו, אנחנו נלך לסלקט ופקודה דיסלקט, ונבוא לאזור אחר. אני חוזר ואומר, הסרטון הזה הוא נטו הדגמה, הוא לא סרטון לימודי, הוא כדי להביא לכם טיפים, כדי שתבינו כמה שפוטושופ באמת חשובה. שוב פעם אני בוחר את האזור הזה, יכול להחליף כאן איזשהו צבע אחר, נתן לו אדום, ולאחר מכן אני אלך לגלי, ויצבע לי אותו כאן. שוב פעם, אני אלך נגיד ל-Quick Selection שלי, אבחר את האזור הזה, את כולו, ואני רואה שעדיין הוא דוגם לי פה כל מיני אזורים אחרים, אז אני אבטל את הבחירה שלי, ויבוא וידגום רק את האזור הזה. אנחנו יכולים לראות שהוא בעצם דגם לנו את האזור שאני לא רוצה. אני יכול ללכת ללאסו שלי, ופשוט יש עוד מיליון דרכים לעשות את זה, להחסיר אותו על ידי הקפה, יכול גם את זה להחסיר על ידי הקפה, ולאחר מכן לבוא לגלי שלי, לבחור לי כאן איזשהו צבע אחר, אולי להחליף את הפורגראונד, לתת לי פה כאן צבע. ככה בעצם אנחנו יכולים למלות את כל האזורי העבודה שלנו, על ידי הכלי של הגלי, כמובן שאפשר לעשות עוד כל מיני פקודות אחרות, שיכולות לתת לנו אפקטים אחרים, דרגות צבע, דרגות שייד. אני יכול לבוא לאזור הזה ספציפית, בוא נלך לכלי המג'יק, נבחר את האזור הזה ספציפי, אני יכול לפדר אותו, לתת לו איזושהי פקודת פדר, הצללה, שתיתן לי קצת עומק, אני לא אתן לו את המספר הזה 65, ניתן לו נגיד מספר של 30, שזה גם טוב, אני יכול לבוא ולתת לו כאן איזשהו סטרוק שחור, כדי שייתן לי קצת עומק לגרפיקה שלי, וזה בעצם מה שאני עשיתי לו. אנחנו הולכים לעשות לו קצת קוטרול פלוס, שתראו, כמובן אני הגזמתי פה בהדגמה, אבל זה בעצם הרעיון שלי. יכולתי באמת לעשות לו סטרוק הרבה יותר קטן, כדי שנחזור שנייה אחת בהיסטוריה שלנו, כדי שלתת לו באמת את הצללה בצורה טיפה יותר מדויקת, יכולתי להביא לו סטרוק יותר עדין מ-35 לדוגמה 15, אז גם כן היה מביא לי את האפקט. עד כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי, תוכלו לחפש אותנו בגוגל או בקישור מתחת לסרטון, תהיינו בקורס פוטושופ, תלמדו מהבית, אחד על אחד עם מורה פרטי אונליין, כל הלימודים שלנו בעצם הם עם מורים פרטיים אונליין שמתחברים למחשב שלכם ועובדים אתכם אחד על אחד, כנסו, צפו וצרו קשר עם יועץ הלימודים שלנו, שלכם המשך יום טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, חנוך מסולו עיצוב גרפי.